פסח, כתבה ריקי זקן. פסח, פסח, איזה חג שמח. חג פורח, אביבי. כולנו מחכים לאליהו הנביא. על השולחן מונחת מסודרת קערת ליל הסדר. הכל נמצא, הכל בסדר, ביצה קשה וחרוסת, זרוע וכרפס, ואני מוכן לחפש את האפיקומן. פסח, פסח, איזה חג שמח. שמח לתם, לרשע ולחכם, שמח גם למי שלא יודע לשאול. ובי בחרו הלילה, והלילה אשאל בקול. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? הלילה הזה כולנו מסובין, כולנו בני חורין. את חג הפסח נחגוג 7 ימים.